ולחי איתן כהן ינרוג'ק, הצלחתי לומר את זה, חוקר טורקיה במרכז משה דיין באוניברסיטת תל אביב, שלום לכם. אנחנו נתחיל איתך דווקא, כי אתה ככה בחדשות, ארדואן זוכה כצפוי בתמיכה ניכרת בנשיאות טורקיה, מקפץ לו ממושב ראש הממשלה למושב הנשיא. קודם כל הייתי רוצה לדעת מה בדיוק אומר התפקיד הזה נשיא טורקיה. אוקיי, נשיא טורקיה זה התפקיד בעצם נטול אחריות פוליטית, אבל בתחילת הקמפיין הבחירות שלו ראשון ליולי הוא כבר הכריז, אל תצפו ממני שאני אתפקד כמו נשיאים הקודמים, ואני נשיא חזק ונשיא אקטיבי, לכל דבר הוא יהיה פעיל, הוא יקבל החלטות. יש לנו שני דרכים. הדרך הראשונה זה שהוא בעצם יקבל את ההחלטות, הוא בעצם יזמן את ראש הממשלה שהוא עומד לבחור, הוא ייתן לו רשימה לעשות א', ב', ג', ד', ה', הראש הממשלה יחזור לפרלמנט ויעשה את כל החוקים, הוא יעביר את כל החוקים, וארדואן יחתום. זה א', ב', הוא יעשה את הרפורמות הנדרשות על מנת שהוא יכול לתפקד בעצמו, בלי להזדקק לאיזשהו ראש ממשלה שהוא בעצם יהיה נאמן לו. ואני חושב שזה כן אפשרי, בתנאי שהוא יכול להשיג את התמיכה של המפלגה הקורדית. אז הוא ייתן דגש מאוד חזק, מה שאני חושב, אחרי שהוא ייכנס לתפקידו באופן רשמי, הוא ייתן דגש לתהליך השלום עם הקורדים, על מנת בעצם להבטיח את התמיכה הקורדית כדי להעביר את הרפורמות בפרלמנט הטורקי. כן, במהלך הקמפיין שלו אנחנו היינו עדים לקמפיין מאוד מאוד אלים, כן. וחלק מהאלימות הזאת הופנתה, והבוטות הזאת הופנתה גם כלפי ישראל. זה משהו שהוא עשה, שהוא חידד עוד יותר לצרכי הקמפיין? כלומר, יש סיכוי שעכשיו זה יירגע קצת? אני חושב שכן. הוא ינמיך את הטון, אבל בסופו של דבר עמדתו כלפי ישראל לא עומד להשתנות. אני לא חושב שזה ישתנה. הוא חידד את זה מכיוון שהיריב הפוליטי המר שלו בעצם בבחירות האלה היה אקמלטין איחסנולו, שהוא בעצם אמר למרות הכל שהתמונות הקשות שאנחנו רואים בעזה, על טורקיה להיות ניטרלית, כדי שהיא יכולה בעצם להיות מתווך הוגן. אז הוא אמר, בשום פנים ואופן, טורקיה לא יכולה להיות ניטרלית במצב כזה, אנחנו בצד האחים הפלסטינים שלנו, ואז הוא בעצם התנפל על אקמלטין איחסנולו, בעקבות האמירה הזאת. ואז כמובן הוא חידד וחידד, ראינו שהיו כמה אמירות כלפי איילת שקד, כאילו לכאורה היא אמרה דברים מאוד קשים על אמהות פלסטיניות, שהוא השווה אותו להיטלר, ואת המעשים של מדינת ישראל להיטלר. אז פה זה גם, יש עוד דבר מאוד חשוב, שבתקשורת הטורקית כמעט ולא, לא כמעט ולא, אלא לא מראים מה שקורה פה. אין לנו פה איום הרקטות, במידה וכן, אז מה זה משנה, יש לנו את כיפת ברזל. כן. ההזקות זה רק גורם לנפגעי חרדה, אבל בצד שני, יש עבדות בנפש, אז הם גם מתרכזים לעניין הדתי. כן. אני חושבת שהם, כן, עושים דברים דומים למה שעושה התקשורת העולמית בכלל. כן. אני פשוט שאלה קטנה, אני מבין שההפרש בינו לבין המתחרה שלו היו 4% בלבד. לא, הוא קיבל 51.7, והמתחרה שלו קיבל 38.5. לא 48, סליחה. אבל הקול של האופוזיציה התפצל לכמה מועמדים בעצם. לא, דווקא הפעם זה עוד יותר מעצר מבחינת האופוזיציה, כי הפעם המפלגה הקמליסטית ג'ומהוריית הלק פארטי, סי-ג'י הפה, מפלגת העם הרפובליקני והלאומנים מהפה, מיליאת הריקט פארטי, הלאומנים, התאחדו. מסביב לאיחסנולו, אקמלטין איחסנולו, וסך הכל ראינו שזה שוב לא הצליח. למה? לאיחסנולו יש רקע איסלאמי. הוא תפקד כיושב ראש של ארגון ועידה איסלאמי. אז הנשיא התשיעי של טורקיה, שהוא בעצם הוכרז כחילוני מובחק, הוא לא יצא מביתו כדי להצביע. אז זה אומר שהרבה חילונים שלא האמינו באיחסנולו על החילוניות שלו,
לא יצאו מביתם. כן, לא, אתה בוודאי מבין שגם כל השמות של האנשים שאנחנו פחות מכירים, כן, הם כן. פחות מדברים אלינו, אבל עכשיו באמת השאלה העיקרית שנשאלת פה, כי אתם רואים מצד אחד, יש התפוררות בעולם הערבי, אסד מאבד את כן. כוחו, במצרים, אנחנו נדבר בהרחבה אולי על סיסי, אבל אנחנו רואים שעלה, אחרי תהפוכות, עלה לשלטון שותף לישראל בדברים מסוימים. והשאלה עכשיו, ומצד שני, אנחנו רואים את טורקיה הופכת למדינה מוסלמית בראשות ארדואן, הופכת למוסלמית קיצונית, מאוד מאוד חזקה, גם בגלל שהכלכלה שלה חזקה. אז השאלה שלי, לאן אנחנו הולכים במובן הזה, במזרח התיכון, ומה ישראלים צריכים לחוש עכשיו? אוקיי. ובהקשר הזה אתה גם מוזמן... את רוצה שאני אגיב? אוקיי. קודם כל, אני חושב שעדיין... זה מוקדם להגיד שטורקיה תהיה מדינה אסלאמית כמו בנוסח איראן. אני לא חושב שעדיין אנחנו שם, כי בסופו של דבר לטורקיה יש המון אינטרסים במערב. אולי על הנייר הם עדיין מנסים להיות חלק של האיחוד האירופאי, אבל יש להם כל כך הרבה קשרים עם האיחוד. חוץ מזה הם חברים בנאטו. אז טורקיה תהיה הרבה יותר שמרנית מיום ליום, אבל מה שאני חושב, אני לא רואה בזה שהם יאמצו שריעה וזה, אבל הם בעצם יתפקדו כפטרון על האח הגדול במרכאות של כל החלשים או המוחלשים שיש במזרח תיכון. רק לפני כמה חודשים ארדואן בעצם פרסם איזשהו ספר, בעצם זה אוסף של הנאומים שלו, שהוא דיבר על המדיניות החוץ הטורקית, והוא אומר בשום פנים ואופן אנחנו... תמיד נעמוד בצד של החלש ולא נפקיר אותם. כן. זה מאוד חשוב. אז אתה אומר שזה מה שהיא תהיה, מדינה חזקה שפשוט דואגת מדינה, לכל כן, הקטנים, ותהיה אבל יותר פחות, שמרנית. אבל זאת לא תהיה איראן, זה מה שאתה לא אומר. לא תהיה איראן, אבל זה גם לא טוב כל כך ליהודים, אני חייב כן. לחדד את הנושא הזה. כן, אנחנו שמענו גם הפגנה מאוד מאוד קשה לפני כמה שבועות באיסטנבול, יהודים, לכו הביתה, כן. כלבים. יצחק כן. לבנון, שגריר ישראל במצרים לשעבר, תשמע, עכשיו הסיפור,